דף תרגיל מספר 16, מציאת מתחים בשתי נקודות. תרגיל 16-15. נתון לנו מעגל שבציור, מבקשים לחשב את הזרמים בענפים. נפתור את התרגיל. במעגל זה נתון לנו מקור מתח שמחובר בין נקודת האדמה לנקודה A. לכן הפוטנציאל בנקודה A יהיה שווה ל-E3 שהוא 150 וולט. נחשב את הזרם בענף המסומן. יש לנו 120 וולט E1 בכיוון נקודה A, ומצד שני יש לנו E3 בכיוון נקודה A של 150 וולט. לכן הזרם בענף ייקבע לפי 150 פחות 120, כלומר הזרם יזרום מ-150 וולט כלפי האדמה, ולחלק לסך הכל ההתנגדויות 10 ועוד 20 אום שימצאים בטור. לכן עוצמת הזרם תהיה 150 פחות 20 זה 30, לחלק ל-10 ועוד 20 זה גם 30, ולכן I1 יהיה שווה ל-1 אמפר בכיוון המסומן מ-A לכיוון האדמה. I3 בענף המסומן נקבע על ידי שני מקורות מתח, מתח E3 לכיוון נקודה A ו-E2 מנקודה A לכיוון האדמה, ולכן I3 יהיה שווה שני מקורות מתח תומכים אחד בשני, לכן הזרם יהיה שווה למתחים 150 ועוד 10 וולט לחלק התנגדות של 20 אום בענף. 150 ועוד 10 זה 160, לחלק ל-20 ייתן לנו זרם של 8 אמפר בכיוון מנקודה A לכיוון האדמה. נסרטט עכשיו את שלד המעגל ונחשב על פי השלד את הזרם של המקור E3. I1 שחישבנו היה 1 אמפר בכיוון מנקודה A לכיוון האדמה. I3 שחישבנו היה מנקודה A לכיוון האדמה ועוצמתו הייתה 8 אמפר. שני הזרמים יוצאים מנקודת צומת A, לכן הזרם דרך המקור E3 יהיה שווה ל-1 ועוד 8 אמפר, וזה ייתן לנו ש-E3 מספק 9 אמפר.